את כל הזמן בוכה שאין לך רכב, הוא מבלה את רוב הזמן במוסכים, והמנוע שלך בוכה ממש כמו ילד, ואין לו כוח ומושך, וראש מנוע הולך. זה לא קל להעביר מראשון לשני ב-60, זה לא קל לנסוע בלי דלק, זה לא קל. כמה תיאוריות למדת ונכשלת, אבל זה לא קל. את פה הוצאת הפגוש על איזה טנדר, ומכוונת את המראות על הפנים, והמחוג שלך אומר שאין לך עוד טיפה של שמן, ועוד מנוע סתם הולך. זה רק בגללך, זה לא קל לחנות במקביל ברוורס, זה מבאס, זה לא קל לפתוח את הדלת, זה לא קל אחרי שנצמד איתה לעמוד חשמל, זה לא קל. יש ריח של שרוף ואת משערת שזה בחוץ וזה עוד רגע ייעלם, אבל ההמברק שלך משוך כבר חצי דרך, אז שחררי כבר יד דפוקה, למה את מחכה? זה לא קל, מישהו בא ועוקף ומצפצף, זה לא קל. בשמאל את זוחלת, זה לא קל. למה נותנים לנשים רישיון בכלל? זה לא קל.